מאוד. אוקיי, עכשיו נכנס סליים. לא, תמיד ככה. טוב, יש פה כל מיני דברים. רגע. חזרתי. דבר ראשון מתחילים מדבק. אתם רואים כמה שבא לכם, יותר, כמות הדבק משפיעה על כמות הסליים, שתדעו. אוקיי, זהו, נעשה ככה בינתיים. ולרזרבות של הדבק יש בוט. בינתיים אני אספר לכם. היום הייתי בקייטנה. ראינו סרט מהיר ועכברי, הוא לא יצא לקולנוע. הראו אותו רק על קייטנה שלנו. הנה כבר התחילו הבועות, אז זהו. כן, יש בועות. וכסף מלוח. פעם שעברה שמתי מריקח, אבל היום אני שמה כסף מלוח. בצריך לשים קצב גילוח כמו כמות הסליים, כמו כמות הדבק. אני מוסיפה עוד קצת דבק. הלו, מישהו דיבר? גוצ'י מפחדת. כי הוא שמתי יותר מדי כסף. שיט הפאק. טוב, ננסה להציל את המצב. זה יהיה סליים נורא פלאפי. טוב, בורקס. מעורבב מאוד בשום. אני חושבת שזה להציל את המצב. כן, זה פשוט סליים. זה סליים הכי נעים בעולם. יואו, מה זה דבר פלאפי הזה? טוב, יש כמה זה כנן. אומייגאד. מה דפק? סליחה על המילה. וואו, זה נעים זה. בשביל אני משחקת בענן. בואו נסדר אותו רגע. טוב, נשים אותו בחופנה. נחליט גם. טוב, וזה הסרט לכם לסליים. שנייה חוזרת אליכם, רק לטוף בידיי. חזרתי. זה הסליים, מי שרוצה לקנות, טוב לי בפרטי. ראית אתכם